שיש משהו שאתה חושב שהוא שונה מדבר אחר, תברר האם באמת הוא שונה מאותו דבר. זאת אומרת, קצת דוגמא, היית יושב, מה ההבדל בין זה שכאילו לזה שאני עומד? נכון. מה ההבדל? נוחות. אבל יש הבדל בין נוחות ללא נוחות. תקשיב, אתה עכשיו הולך ברחוב, אתה רואה בן אדם דתי. מה אתה חושב עליו? משהו מסוים? פעם אני חושב שהוא אידיוט. לא, מה אתה חושב? היום אני מבין שאני כמו זה אותו דבר. אולי אני בכלל דתי הפוך. נכון, לדוגמה. אתה רואה, זה קיבלת ספר. וזה אני מבין במינים, לא בספר. לא, זה אני מבין כאילו בחוויה. לא חש לי. מי אמר שאני כאן עקבות, אולי זה הפוך. אבל אתה גם כן לפני שבוע, לפני שבועיים, גם חווית דברים שונים היום. ברור. מה, זה לא יקום מקביל, זה יקום חופפים? הפירוש המילה מקביל, שזה באותו מקום בכלל. זה לא משיקים, לא? אצלך זה לא משיקים. אתה רואה, אצלך מקביל, הכוונה באפור אחר. שאומרים שיש אין סוף יקומים מקבילים, הכוונה שיש אין סוף מרחב מקום, אבל הם כולם באותו מקום. רק שנייה. את לא מבינה שאם יש שני מרחבי מקום נמצאים על אותו מקום. אולי צריך להכין את זה. להכין את זה. אז עכשיו גילית משהו חדש. אז עכשיו גילית... רגע, חבר'ה, יש הפסקה. אז עכשיו גילית משהו חדש. המקבילים הכוונה באותו מקום. בסדר? הייתה לך יבנה, אבל הבנת. ובסוף כאילו אמרתי, אותו דבר, אני והדוס, או הערבי, או הדרוזי, לא משנה מה שזה, זה אף על פי כן אתה שונה ממנו. אני שונה, ואני גם... ואז גם אני יכול להגיד, כאילו, אני והשולחן, אני והכוס, אני והזה, אבל זה יותר קשה. ובסופו של דבר, אתה לא תבדיל בינך לבין כלום, ואף על פי כן אתה תבדיל. אתה לא רק שלא תבדיל בינך לבין ערבי, או בינך לבין שולחן, אתה לא תבדיל בינך לבין כלום, מבחינתך שאומרים כלום, אומרים אתה, זה אותו אחד. נגיד שאומרים כלום? לא, כלום, אין. כאילו לא דיברו עליך, יש מישהו שאי אפשר לדבר עליו, שאי אפשר להגיד עליו שום דבר, אז מה אי אפשר להגיד עליו? זה לא תופס. נכון, זה מה שיפה. אני לא יודע, אני מרגיש כאילו יש משהו כשאני מבין ויש משהו שאני לא יודע. יש דבר שאי אפשר להגיד עליו שום דבר, אז מה זה על כלום? מישהו שלא נמצא בשום מקום, מה אנחנו יכולים להגיד עליו? עכשיו, תאר לעצמך שאתה מספר את סיפור חייך, ובחוויה מבחינתך זה כמו שאתה מדבר על מישהו שלא נמצא בשום מקום. כי באמת אתה לא נמצא בשום מקום. אם תבדוק איפה אתה נמצא, בתוך מקום, איפה המקום הזה נמצא? בשום מקום. אז אתה מדבר על מישהו שנמצא בשום מקום? זה אותו דבר. אני טועה לך שאני לא קיים. לכן כשהמורה אמרה, מי שלא נמצא, שרים את היד. היא בעצם מתכוונה להגיד שגם מי שמרים את היד לא נמצא. עכשיו אנחנו עושים הפסקה.